מעיין. לא, זה נחש אגב יהלום כבר. גם נחש ביבשה וגם נחש היה במים צלם פה. אז בואי, את זה צילמנו, בואי נלך לצלם עוד. כן. בוא נלך לצלם את זה. בוא תראה, פה יש... לא, את זה, לא. נחש גדול מאוד. אתה רואה אותו? הנה הוא. איך קוראים לו? קוראים לו רב חנק. כן, זה. צילמת? אבי, צילמת? כן. בוא. אבל הם קטנים, יש לו כאלה. זה נחש שתסתכל איזה שיניים. Ой, Лео, води с какой большой, то есть два. בואי, נמשיך, תראי לי עוד מה לצלם. Я его держу. בסדר. На, повесь на יש רק את זה, איפה זה? הנה, ירוק. Вот здесь три. לא יצלם. צילמת? Быстрее, вон одна. И вон одна, и здесь. איפה זה נחשון? הנה, פה יש אחד גדול. כן, צלם אותו. צילמת. גם פה. נו, זה, תראה איזה חיה מצחיקה. בסדר. יופי, סיימנו? כן. כן, סיימנו, לא? את רוצה אולי לצלם מה שראינו פה? פה ראינו סנאי. לא נצלם. טוב. נכנסנו שם והגענו מפה. עשינו סיבוב בנחשים. בואו נחזור להתחלה. כן. אנחנו צריכים לדעת איפה היינו. צריך לטפס למעלה. אבל איך נדע? לחשוב. צריכה לחשוב? הגענו דרך הדגים. אז בואי נעלה מפה מהגשר. הלכנו דרך הדגים והגענו לפה. כן. אז נעלה למעלה ונחזור חזרה. תלוי לדעת שזה דרך חסות. כי שם חסום לנו. עוד למעלה. למעלה. מה יש פה? תצלם. אבל מה זה, את יודעת? לא יודעת. זה נמר. כן. פשוט ישן. יש אחד בצבע כתוב. רגע, נצלם אותו. אבל מה יש בשני? מה? פה, בשני, מה יש? יש טיגריס אמרת. זה טיגריס. הנה, זה עם החתולים. נכון. זה טיגריס זה משפחת החתולים. הנה, משפחת החתולים, אז הוא אומר שזה טיגריס. איפה הוא? הנה הטיג. איפה הטיגריס? מזהה אותו? הטיגריס פה. ישנים? אני חושבת שגלי תהיה גאה בנו מאוד שצילמנו. נכון. נראה יש. טוב. אז צריך ללכת למטה לדוב, את רוצה?